Welcome. Welcome. התרגשות. אני מרגיש בבית. גם אני. נפלא, ביום האהבה. אנחנו בלייב. אנחנו ביום בלייב. האהבה. איזה כיף. התרגשות. איזו התרגשות. בהחלט, אני כבר קטטתי את הציפורניים שלי מרוב ההתרגשות. עד יחד איתך, תמר היקרה, בכיף. ביום האהבה. בואו כולנו ביחד נהיה נוכחים, פשוט נרגיש את הלב שלנו. הלב שלי דופק מאוד מאוד מהר. שלי. זה טוב. נכון. אז אין צורך לעשות שום דבר, רק פשוט להיות כפי שאנחנו. ניקח איתנו את הרגע הזה ונפנים את הרגע הזה, את העובדה שאנחנו בכלל בהווה. בואו תהנו מהשקט. רק תקשיבו לשקט, אין צורך לעשות שום דבר. כי באמת אין שום דבר שעומד בינינו לבין ההווה, חוץ מהמחשבות שלנו. תמיד כיף להתוודע לחלק העמוק שבנו, אותו ניצוץ אלוהי, חלק שהוא בעצם האחד, אחד אהבה, אותה מילה בעברית, בגימטריה 1 ו-13, י"ג מידות הרחמים, אהבה י"ג, וביחד כ"ו שם המפורש, ואין מקריות כמובן. וכשגיל פנה אליי, גיל הקסום פנה אליי ואמר לי, תמר, בואי נעשה שידור. אמרתי לו, כמובן, בשמחה. מה היה הנושא? אמרתי לו, אהבה. אהבה בעיני התודעה. ואז נכון. הוא שאל אותי, מתי את רוצה? אמרתי לו, בזמן הפנוי, יום שני ב-19. יום שני ב-8, כן. כן, יום שני. עד שחברת פייס מתוקה, אמרה, את יודעת שזה יום ההולדת שלי ואת יודעת שזה ט"ו באב, יום האהבה. ואז גם אני קלטתי שפתאום אנחנו
קבענו, לפני שידענו, לעשות לייב בעניין אהבה בעיניים של התודעה ביום האהבה. אז מה זה אומר? מה זה עיניים של התודעה? מהי התודעה? מהי... כשאנחנו מדברים על, על התודעה, כמובן שכל המילים מציינות את, ה, את המהות, והתודעה שאנחנו מדברים עליה היא לא התודעה, אבל כמו ספר הדאו, כן? הדאו שאנחנו מדובר בו זה לא הדאו, אבל אנחנו לא מתעסקים בקונספט של התודעה, אלא בחוויה. אותה חוויה שאנחנו חווים אותה, חוויה הכרתית. וכשאנחנו רואים מתוך העיניים של התודעה, אנחנו רואים ממקום גבוה, אבל לא מנותק. מקום גבוה או עמוק, מחובר. והביטוי העמוק של התודעה זה אהבה. לכן, אהבה היא רגש, אבל אהבה היא ההתגלמות של התודעה, ואהבה בעיני התודעה היא משהו אחר לגמרי ממה שהאגו תופס אהבה, שזה מצמיד אותה להישרדות ולזהות שלו. ובעיקר כאנשים שנכנסים לעולם הרוחני, והם שומעים כל מיני ביטויים כמו לאהוב את עצמי, אהבה עצמית, הם לא יודעים באיזה עצמי מדובר, מה זה האני, הכוונה היא אהבה של התודעה. העצמי זה לא האגו, הסיפור שאנחנו קוראים לו עצמי, זה שנולד וחי, ו... אלא עצמי זה התודעה, התודעה היא אחת. ולכן לאהבה, האהבה עצמה היא אחת, כמו שהתחלנו כשדיברנו על האהבה. אז המשמעות היא שאין דואליות. זה non-dual, זה לא דואלי, אבל לא ניכנס לפילוסופיות של זה, אנחנו רוצים באמת לחוות את הנוכחות. את האהבה שהיא אנחנו, את התודעה שהיא אנחנו, ובמובן הזה אני רוצה שכל אחד מאיתנו ירגיש את רובד התודעה העמוק שהוא. וזה לא קונספטואלי. אפשר להתחיל באמת מתוך החוויה של האנרגיה, האנרגיה ש... שמביטה העיניים שלכם, וכשאנחנו לא מתייגים שום דבר, אנחנו מסתכלים על המציאות בצורה מאוד פתוחה. אין לנו מחשבות בראש שמתייגות, מספרות מה אנחנו רואים, ואם זה טוב או רע, והרווח בשקט, באור הזה, אנחנו אהבה. הרווח בין המחשבות זהו אהבה. וגם הכוונה שאהבה לא תלויה בדבר, הכוונה שאהבה היא לא תלויה בקונספט. והנקודה המרכזית העמוקה ביותר, חוויה העמוקה ביותר, אז אין לי מושא לאהבה, ככה תודה, אהבה בעיני התודעה היא לא, היא אחת, אז אי אפשר לחלק את התודעה. כמו שאי אפשר לחלק את האהבה, זה מרקם אחד אינסופי. ואנחנו, בעצם זה שאנחנו כאן, בהתגלמות שלנו כאן, אנחנו מגלמים אהבה, אנחנו האהבה. איך שאנשים... הרבה פעמים לומדים ומקבלים מושגים רוחניים, אבל זה לא כל כך ברור להם, כי הם לא יודעים מי הם עדיין. עדיין, כן? ואז כשהם שומעים, אתם
תאהבי את עצמך, תהיי. הם שומעים, אוקיי, אני לא אהיה תלויה באנשים בחוץ, באישורים מבחוץ, אני לא צריכה בן זוג, אני לא צריכה, אני מספיק לי שאני אוהבת את עצמי וזהו, כן? אני לא צריכה זוגיות, אני לא צריכה. זה יכול לקומם, זה יכול להרגיז, בגלל ש... התפיסה של האהבה, אין שם את הממד של התודעה. אם ברור כשאנחנו אוהבים את עצמנו, אנחנו מסוגלים, יכולים, ואף גם נמצאים בקשרי אהבה, זה לא תנאי אמנם, אבל זה קורה באופן אורגני. כשאנחנו אוהבים את עצמנו בתוך הקשר, אנחנו לא תלותיים. כלומר, מה זה אומר להיות תלותי בתוך קשר? זה אומר שאני לא יכולה לתת לעצמי את מה שאני מבקשת מבחוץ. כלומר, אני לא יכולה, בגלל שאני לא מסוגלת לאהוב את עצמי, אני מבקשת, אני נתלית בזה מבחוץ. וכשאני אוהבת את עצמי כתודעה, אני מכירה את עצמי כתודעה, ואהבה היא הצורה האולטימטיבית של הקבלה, כן? קל לי לאהוב, קל לי להתמודד, קל לי לשים גבולות, זה יותר קל להיות בתקשורת נוכחת עם אנשים מסביבי, אז, אז בואו תרגישו באמת את האור. מה זה אומר אהבה שאין בה קונספט? מה זה אומר לאהוב את מה שיש? מה קורה מתוכנו כשאנחנו בנוכחות? אהבה זו אנרגיה רוחנית, היא ממשית. אני סיפרתי גם לגיל וגם לחלק, שיתפתי שהייתי... שמעון ואני היינו, פגשנו את אמה, האם המחבקת, היא הגיעה לניו יורק, והאוויר היה חשמל, היה, זה היה אנרגיה של אהבה. ואנשים, כולם הרגישו את זה. ואישה אחת ישבה לידי ואמרה, אני לא יכולה להכיל את זה, זה חזק מדי. וכשהיא חיבקה אותי, היא לא נותנת לרדת, התדר מאוד חזק, אתם יוצאים, יצאתי תאונה. כוח זאת, זה כוח הנוכחות, זאת אומרת זו האנרגיה היסודית, המהותית, העוצמתית, זה הכוח של הבורא. יש את השיר הידוע, שוטה הנבואה, באהבה נברא עולם, הנצח לא נמדד בזמן. אנחנו מתעסקים פה עם גורמים שהם מעל לחוויה ה... הפיזית שלנו, זה כוח משמעותי, ואמיתי זה לא קונספט. האהבה היא הסיבה, היא המניעה שדברים מתגשמים מפוטנציאל למציאות נוכחת. ואין שום דבר שמפריע לנו לאהוב מלבד המחשבות שלנו. מה שעובר לנו במוח, בראש, התגובות, התגובתיות. אז כמובן, זה לא עובר לנו, לא עוברת מחשבה בראש. משהו, אנחנו לא נופלים לריק, אנחנו לא נופלים לאיזה חידלון או אבדון, אלא משהו מתעורר. כוח האהבה מתעורר, הוא עולה בתוכנו. האהבה שלא תלויה בדבר.
יש פה שאלה מעניינת בתגובות. מי שלא חווה אהבה אמיתית, האם הוא יכול לאהוב את עצמו אם אין לו מידה של אהבה? כלומר, השאלה היא, אם אני לא התנסיתי באהבה, או לא חוויתי אהבה אמיתית, איך אני אדע לאהוב את עצמי? אבל אהבה היא לא מידה, אהבה היא אנחנו. כלומר, אי אפשר להפריד אותנו, היא התודעה. היא לא מידה. אהבה, אנחנו נולדים מכוח האהבה, אנחנו התגלמות האהבה, הגוף שלנו, כן? אנחנו יודעים לאהוב. אין ספק שכשאנשים חווים טראומות, חוויות טראומטיות, זה מתכסה. אבל כוח החיים עצמו, האור, הוא נצחי, הוא לא עובר, הנר, האור הזה לא כבה, הוא לא יכול להיכבות. אז זה יופי של שאלה. ברגע שאנחנו תופסים שאהבה היא אינה, כן? היא לא מידה, היא לא רק רגש, היא רגע, אנחנו מבטאים אהבה, מרגישים אותה. היא מי שאנחנו. זה טבוע, אנחנו יודעים הרבה דברים בלי ללמוד, ממילי להתנסות. זה האור. התודעה יודעת בלי להתנסות. אז אהבת אמת, היכולת לאהוב באמת, זה בעצם היכולת לדעת מי אנחנו. ברגע שאנחנו מגלים את זה, מי אנחנו. לא ברמה הקונספטואלית, לא כמחשבה, לא כסיפור, אלא בתחושה. אנחנו מיד מגיעים לאהבה, והסיפור מצביע, מה שאנחנו מספרים פה הוא מצביע על המקום המשמעותי, ההכרתי, ההווייתי. שבאמת התודעה היא לא דבר שאנחנו יכולים להסביר אותו, אבל החיבור שלנו, החיבור המשמעותי שלנו למה שאנחנו לא יכולים לדבר עליו, לתאר אותו, רק ברמה החווייתית, באופן אינטואיטיבי, אנחנו מגלים כבר את מה שקיים בנו, וזה ברמה אנרגטית. ברגע שאנחנו יודעים מה אנחנו, או מה אני, או לא מי אני, נפתח עולם חדש, תפיסת מציאות חדשה. יש את המשפט הידוע שאומר, באנגלית זה נשמע יותר טוב, אני חושב, You are not a human being, having a spiritual experience. You are
a spiritual being having a human experience. וברגע שאנחנו באמת מגלים את הדבר הנפלא שמסתתר בעולם הנעלם שאנחנו חיים בו, ואנחנו בצורה טבעית, בלי מאמץ, פשוט מתחברים אל הבושם הטבעי שלנו, שזה האהבה, שזה התודעה, שזאת ההבנה בעצם, שאני זה לא מי שאני חושב, בטוח גם לא מה שחושבים עליי, זה כבר סיפור אחר, לא להיום, אבל שהכל שלם ומושלם, שאני שלמה ומושלמת כמו שאני, ואז אנחנו נפתחים פשוט אל תדר אחר, אל אנרגיה אחרת שכבר קיימת ברגע הזה, מעבר למחשבה, מעבר לזרע המחשבה. אני חושב שאהבתי מאוד את מה שאמרת, שהרווח בין המחשבות זה בעצם אהבה, זה בעצם החיבור. השקט הוא אולי המצרך הכי חשוב בעולם המודרני, אבל השקט הוא גם השפה שהבורא והבריאה מדברים מעבר המילים. ברגע שאנחנו כאן ועכשיו באמת בלי קונספט, בלי ניסיון להגיע לשום מקום, שאנחנו משתחררים ומשוחררים מהתפיסה או מהלבל והרמה הפיזית, אנחנו מרגישים, או יותר נכון יכולים להרגיש, כי יש תהליך מסוים, יש שלבים, לפעמים זה בא מהר, לפעמים זה בא לאט, אבל זה פשוט נפלא. התחושה של השקט, של הרוגע, של השלווה, מעבר לזרע המחשבה. וזה פשוט כל פעם מחדש גדל יותר ויותר. האגו והמיינד מאבדים את הכוח, מאבדים את האחיזה, ואנחנו יכולים פשוט לגלות עוד ועוד מה זה אהבה, להרגיש, לחוות, מעבר לזה המחשבות, את התחושה הנפלאה של האהבה, ובהחלט האהבה זאת המהות. לא זוכר איפה שמעתי שהאהבה זה כלומר א' והווה. כלומר א' זה אחד והווה. כלומר, ברגע שאנחנו מתחברים אל האחד, אל התודעה הטהורה, הבושם עצמו הוא האהבה. ואז אנחנו יכולים גם להרגיש, גם לתת, גם ליהנות מהתחושה הנפלאה של האהבה. כתבתי ספר שנקרא שליח לדבר אהבה, שם כתבתי אהבה אינה מייסרת, רק המחשבה מייסרת. אמר שליח לדבר אהבה, ואלו עם לב שבור מאהבה, שאלתי, ליבם שבור ממחשבה, ענה שליח לדבר אהבה. כלומר, כשאנחנו מתנתקים ממי שאנחנו, שזה אהבה.
מה שממלא את החלל הזה זו ההתנגדות, וההתנגדות לא, היא לא קיימת בלי חשיבה, כדי תנאי לחשיבה, כן? תנאי להתנגדות זה חשיבה. בדיוק אתמול דיברתי עם מישהי על הדבר שנקרא חוסר הזדהות או הצמדות וההתנגדות מן הסתם מגיעה מהחשיבה, ובלי החשיבה מי אמר אני חושב משמע אני קיים? אני כבר לא זוכר מי זה היה, אבל אני זוכר שאקארט טולי אמר זה רק שלב אחד בדרך. שלב הבא זה אני מודע, I am conscious, therefore, אני קיים. המודעות, או אני אגיד את זה אחרת, המחשבה היא חלק מהמודעות עצמה. וגם אני לא ידעתי שום דבר על זה, נטול מודעות בכלל, עד גיל 35, אבל עם הזמן, ועם הידע וההבנה נוצרה תחושה עמוקה של האני שמעבר למחשבה, ואז המחשבה לא שולטת, לא תופסת, לא לוקחת אנרגיה וכוח. יש לזה לפעמים נעלמות לי המילים בעברית, יש לזה כוח, לא, יש לזה רמה מסוימת, בואו נגיד את זה ככה, אנחנו בני אדם, נכון, יצורים אנושיים, נכון, אבל גם כמה שניות מעבר לזרם המחשבות, פשוט מעלה בצורה טבעית כל כך, מרחיב את המודעות ונותן לנו, נותן לנו את האפשרות ממש להתחבר אל הכוח של האהבה, להסתכל על דברים בעיניים של התודעה מלמעלה, בלי הזדהות, בלי הצמדות, וכל פעם יותר ויותר זה מאפשר לבחור. לבחור להיות מעבר לזה המחשבות, לבחור להרגיש יותר את מה שאני בוחר, את מה שאני בוחרת. ואז כל פעם מחדש האגו מאבד את כוחו, המחשבה מאבדת את כוחה, והאני מתחבר עוד יותר אל התדר הגבוה של האהבה, של הבריאה, של השלווה, וזה משנה את כל המציאות כולה. אנחנו גם חיים לפי קצב החשיבה. וכשאנחנו חיים לפי קצב החשיבה, אנחנו לא יודעים מה זה לשהות. מה זה אומר לשהות? ברווח בין המחשבות, מה זה הרווח? המקום הזה. והמיין שלנו תופס את המקום, את הרווח כדבר ריק, שאין בו כלום. אבל הרווח הוא האהבה. המילה אהבה עצמה יש בה רווח. היי, היי. א', היי, ב', היי. זאת אומרת שאם אני מסתכלת על המילה אהבה הכתובה, אני רואה רווח.
בין האלף לבית, ושם מלמדים אותנו שאין אחיזה, כי האחיזה היא מחשבה. ואהבה היא לא קונספט, היא לא רעיון. אנחנו מדברים עליה כרעיון, אבל זה לא רעיון, זה פשוט מצב הכרתי קיומי. וכמובן כשהלב שלנו נשבר, שמישהו פוגע בנו ונוטש אותנו, זה מאוד קשה לשקם את האמון, ברור שאנחנו לא רוצים להיפגע שוב עוד פעם. זה כל כך, אני לא מאמינה באהבה, אני שמעתי הרבה אנשים שכתבו לי, אני לא מאמינה יותר באהבה אחרי מה שהוא עשה לי, אחרי מה שהוא, איך אני אוכל לפתוח במישהו, לפתוח באדם. אני מודה שאני ככה פעם חשבתי, מזמן, כן. כן, אבל אהבה בעיני התודעה היא לא מבקשת ממך שתבטח באדם, אלא תבטח ברובד, בתודעה שהיא אתה, שהיא כל אדם. כלומר, אנחנו משנים את התפיסה שלנו, וזה לא משהו שקורה לנו, זה לא שאני מתעוררת בבוקר ואומרת, אוקיי, אז היום אני משנה את התפיסה שלי, והיום אני הולכת לראות את כולם כתודעה, זה לא קונספט, זה משהו שנבנה בתוכנו, הרבה אנשים מגיעים לזה אחר הרבה סבל, אני שומעת את עצמי כהד. שומע טוב. אנשים מגיעים דווקא לשברון לב, אומרים לב שבור, לב שלם, למה? זה לא שהלב שבור, אלא הקונספט הישן על מהי אהבה, זה מה שנשבר, האגו נשבר. ואז משהו השלם יוצא מתוך הלב השבור. השלם זו התודעה שאי אפשר לחלק אותה, זה האור, האור הפנימי. אז פתאום מתוך השבר, השלם מתגלה, התודעה. אנחנו מבינים שאת האהבה אי אפשר לחלק, אהבה, שתודעה, אדם מתעורר לזה, הוא רואה את האהבה מתוך עיני התודעה, הוא שלם. ואז התלותיות, לא תלות, תלותיות, כן? כן. ברגע שאדם תלותי, כלומר, בקונספט, במחשבה, לא שהוא באמת, אי אפשר להיות תלותי באף אחד. אנחנו רק מאמינים למחשבה שבלי האדם הזה אין משמעות לחיים שלי. זאת אומרת, יש כזה נתק שאני צריכה את הבן אדם הספציפי הזה כדי שייתן לי את החוויה שבה אני האהבה שבתוכי מתעוררת. כלומר, אני יכולה לאהוב את עצמי רק אם הבן אדם הזה אוהב אותי. אז אני מרגישה טוב עם עצמי, אבל כשהאהבה לא מאירה עליי כמו אור שמש, אז אני שוקעת לדיכאון, לעצבות, אני בודדה, אין מספיק כוח של נוכחות ולאהוב את עצמי, וכשאתם אוהבים את עצמכם, אתם פנויים לאהוב, אתם אוהבים אחרים, אין לכם, הם לא באים ממקום של פחד, כן, לא. התלותיות המחשבתית, הקונספטואלית, היא פחד. וכשאנחנו נכנסים לקשר עם גוף כאב, אנחנו תולים את האושר שלנו באדם אחר, אנחנו שמים אותו במבחנים, אנחנו שמים את הקשר במבחנים. למה לא התקשרת אליי אתמול? אתה לא אוהב אותי יותר? שכחת לתת לי פרחים וחג האהבה, כלומר, ואנחנו מבטאים יותר כאב. כשאנחנו מדברים על אהבה ברובד הרוחני, אנחנו מדברים על השלם. על אהבה מבחינה בריאתית, בריאה. וכל דבר נברא באהבה, כן? הבריאה
ההכרה באלוהות, ההכרה ברובד המהותי, העמוק שהוא אנחנו. וזה חיים מתוך זה, אז אנחנו מדברים על זה, אבל לחוות את זה, לצאת מתוך הקיבעון המחשבתי שאימצנו אמונות שבכלל לא שייכות לנו, אנחנו אימצנו אותן מהסביבה. תוכיח לי שאתה אוהב אותי, תראה לי שאתה אוהב אותי, אני לא יודעת אם אתה אוהב אותי, תראה לי. צריכים הוכחות ואישורים מבחוץ במקום לאשר לעצמנו בפנים. להרפות ולשחרר. אלי שהיה כתוב, הרפו ודעו כי אנוכי אלוהים. אני זוכר שפה מתישהו בסאו פאולו, איכשהו קפץ לי בראש, או מישהו אמר את זה, ונתפסתי לזה, אמרתי, הנה, בבקשה, הרפו ודעו. בדיוק. פשוט להרפות ולדעת. לדעת זה גם מילה אחרת להתחבר, כמו שאדם ידע את חווה. אז אם אנחנו מרפים ויודעים שיש לנו בפנים, כי יש לנו בפנים, ואנחנו מרפים, משתחררים מההתניות, מהסביבה. מרפים ממה? אנחנו מרפים מהמחשבות שלנו, מההזדהות, מהמחשבות שלנו, כל מחשבה שתופסת את התודעה שלנו, היא משכיחה את מהותנו, ואנחנו לא מרפים להרפות מה מהציפיות, שזה מחשבות, כמובן. הרי הבסיס של הציפייה זה מחשבה. אני רוצה ש אני מצפה ש כדי שאני אדע מה זאת אהבה, אני מצפה שתתנהג בצורה מסוימת, כדי שאני אוכל לדעת. ברגע שאנחנו משחררים, מרפים ויודעים, אז אנחנו, כמו שאמרת, פעם אחרי פעם, זה תהליך. כמו 40 שנה במדבר, אבל בסופו של דבר אנחנו מרגישים את הכוח של המודעות עצמה, של אור המודעות בפנים, וזה פשוט מנקה, מטהר יותר ויותר את המחשבות. זה עוזר להרגיש שהמחשבה מאבדת את הכוח, ופתאום נפתח איזה פתח גדול בפנים, ובלי מאמץ מרגישים תחושה של רוגע, תחושה של שלווה, של הרווח בין מחשבה למחשבה, ועוד צעד ועוד צעד מתרחקים מהאשליה ומתחברים אל ההוויה. זה המשחק. כשהזכרת את זה, העלית הרפו ותדעו, אז בואו נעשה באמת מדיטציה. כן, דבר יותר משמעותי אפשר לדבר על התודעה, ואפשר לדבר על אהבה ללא תנאי, ולהוסיף עוד באמת רעיונות מדהימים, אבל בואו נרפה ונדע. נעשה פשוט אפשר להסתכל בצורה מאוד פשוטה. אנחנו נותנים כובד, משקל, למחשבות שלנו, כאילו גורמות לנו לראות מה קורה במציאות, לדעת מה אנחנו רוצים, ומסבירות לנו. ומתחת לזרם החשיבה, יש זרם התודעה, המחשבות נעות על זרם התודעה. אין להם כוח משלהם בלי הגוף שלכם. אז תביאו מודעות לגוף שלכם. תחושו את הגוף בלי להבין מה זה, רק
תביאו מודעות לכפות הידיים, תחושו אותן. שימו לב מה קורה כשהתודעה שלכם פוגשת את כפות הידיים בתחושה. אם אתם חווים אנרגיה, שימו לב לאנרגיה הזו. נשאר מאוד פשוט לעבור ממצב, מזרם החשיבה לזרם התודעה. זרם התודעה היא בעצם מה שאד קרטולה קורא לזה alert stillness, ואני קוראת לזה ערות או ערנות נחה, כי זה לא דריכות ערנות, זה ערנות נחה, זה הערנות ההכרתית. והיא נחה, אבל היא דינמית, היא זורמת. כמו שאנחנו נמצאים בתוך אות מכונית, והמכונית נוסעת, ואנחנו נחים. אנחנו לא זזים. המכונית נמצאת בתנועה. המצב ההכרתי, התודעתי, ובמנוחה, האירועים, אירועי החיים, זורמים, כן, הם מתחלפים, אבל ההווה נצחי, הוא נח. אנחנו רגילים להשתמש במושגים של תנועה, שזה הכל מושאל, כמובן שבעולם הרוחני אין מקום, אין זמן, אין תנועה, אין מרחב. ויש הכל, יש את זה. אני פשוט מתעוררת לגלות מה, התודעה נפתחת, תפיסות חדשות מגיעות. אז באמת אל תחשבו על מה שאני אומרת, רק תרגישו את ההדהוד של האנרגיה של הגוף הפנימי שלכם, הרובד הרוחני, הזרמים. ובמקום לשהות, במקום להיסחף אחרי כל מחשבה, תלמדו לשהות באנרגיה, תרגישו את כוח הנוכחות עולה. תגלו, הרפו ותדעו. תדעו דרך ההתנסות והחוויה. בשביל חוויה עוד יותר ישירה של התחושה הנפלאה של החיבור אל המודעות הטהורה, אל ההוויה. מי שרוצה, מי שרוצה, יכולים לעצום את העיניים גם, אחרי שאנחנו מרגישים את המודעות של הגוף. אחרי שאנחנו מרפים ומשחררים, פשוט נשים תשומת לב בתהליך הנשימה בלי לשנות שום דבר, ולהרגיש את הרווח, את השקט, את הדממה בין מילה למילה, בין מחשבה לעוד מחשבה. להרגיש כמו חוויה ישירה שאני, אפילו יותר טוב להגיד, אני נמצא וקיים מעבר לזרם המחשבה. תחושה קלה,
מודעת שאני נשמה, הוויה מושלמת, שלמה. להיות פתוח לאפשרות להרגיש את הערות, הנחה, הנחה, הנוכחות המודעות שנמצאת בפנים, מעבר לגוף, מעבר למחשבה, פשוט לתת לתחושה לדעת את התחושה בכל תא ותא וליהנות מהרגשה שונה אולי, מוזרה אולי לפעמים, אבל תחושה כל כך נפלאה של האני שקיים, שמודע מעבר לכל מחשבה. אין שום דבר שאני צריך לעשות, אלא פשוט להיות ולאפשר, להרפות ולדעת את האמת. אני הוויה מושלמת ושלמה. אני מחובר, אני מחוברת אל האהבה, אל הבריאה. אין שום דבר בעולם שקורה בחוץ שיכול לקחת את מה שאני בפנים. חוויה נוכחת, הגילוי של המהות, כן? אנחנו לא צריכים לחפש אחרי האהבה, אנחנו לא צריכים להתנסות קודם, אלא רק להכיר, מאוד פשוט, רק להכיר ברובד הרוחני שלנו, באני העמוק, ברובד הנצחי שבנו, זה שלא, הוא לא מת, הוא חי, כן? לא נולד, לא מת, הגוף נולד והגוף מת, אבל הרוח, הנשמה, היא נצחית. ולהכיר בזה לא קונספטואלית, אלא להכיר בזה חווייתית, הרפו ותדעו. בהחלט. זאת ההתעוררות הגדולה שקורית. אנחנו זכינו להיות בה, להתממש לתוך הגוף, לתוך המלבוש הזה בימים האלה. זכינו ככה, אני מסתכל על הדברים בתור אחד גם שלא היה בכלל בכיוון, שהגיע מאחרי לילה אל החיים הרוחניים, שעשה את הזכה לקריאה, להתעוררות הגדולה, וכולנו זכינו. כשאני מדבר על כולנו, אני באמת מתכוון לכולנו, לא רק מי שכאן.
כי אנחנו מרגישים את זה. נכון. שלפעמים העיניים מסתכלות החוצה ורואות דברים שלא מסתדרים, אבל ברגע שעוצמים את העיניים, העין השלישית נפתחת לרווחה ומגלה לנו את האמת שאנחנו כאן בימים בתקופה של ההתעוררות הגדולה. זו זכות גדולה לאהוב, וזו זכות גדולה להיות נאהבים. זו גם זכות גדולה לדעת מי אנחנו, אהבה. אהבה יכולה להוציא אותנו, אהבה התודעתית, אהבת החיים, ההכרה בכך שאנחנו מתגלגלים לחיים האלה, עוברים, אנחנו החיים שמתגלגלים בגוף, כן? אז ההכרה המשמעותית הזאת היא שכל עוד אתם בחיים, אתם אהבה, אתם, כל עוד אתם כאן, בממד הזה, כל עוד אתם חיים, אתם אהבה בגופכם, יש באהבה הזאת את הבסיס, את המזור, את האור, את התרופה, להרים את אתכם, ובכוח עצום, כוח שהוא מעבר למחשבה ולהתנסות ולניסיון שלכם, הכוח האלוהי לפתוח באלוהות ולדעת שאתם לא לבד, ולא משנה כמה אתם מרגישים עכשיו ברגע זה לבד, אתם לא לבד. והאלוהות מתגלמת, אתם תפגשו אנשים, כן, היא מתגלמת דרך אנשים, היא מתגלמת דרך תחושה פנימית, דרך הרגשה פנימית, והאלוהות היא תפגיש אתכם בחיים שלכם, דרך שליחים, דרך בני אדם שיזכירו לכם שאתם אהבה. ויחברו אתכם לנקודה המהותית, המשמעותית, העמוקה, לאמת, יחזירו אתכם לאמת, לאמת הווייתכם. ובין אם זה יתעורר בגלל אנשים שיזכירו לכם את זה, או שזה יתעורר מתוככם, שזה יקרה בו זמנית. אבל אתם לא לבד. בסופו של דבר אנחנו על כל הפשעים תכסה אהבה, כלומר אהבה היא הכוח, היא הכוח שקיים ומקיים. והאנושות עוד תתעורר, כל השלבים, כל מה שקורה היום בעולם, וכל השלבים האלה הם חלק מתהליך ההתעוררות, והקליפה מתפוצצת, נשברת, כן? מתבקעת, כי האור הפנימי גדל, אין לו מקום לקליפה להחזיק יותר. ואתם תראו שנכון שיש כאוס בעולם, אבל זה קראסט, זה הקליפה, קליפה בכאוס. יש המון אנשים, המון אנשים שמתעוררים, ואולי הם מים שקטים שחודרים עמוק, אולי הם לא מפורסמים, אבל חלק מהם כן, מאוד מפורסמים, אבל חלק מהם לא. אבל הם עושים את העבודה המקומית, הם אלה שמלמדים, הם מורים, הם מושיטים יד. ואם הם לא מורים, אז הם עובדים, הם מטפלים. כל אחד בדרך שלו, זה רשת עצומה של אורגנית, של אור של אהבה שצומח מבפנים, מתוך האנושות. אז אל תיבהלו מהכאוס החיצוני. יש שורש, יש יסוד עמוק אינסופי לאהבה. זה הסימן. דווקא הכאוס, הסערה הגדולה, שוב עם כל הכבוד, יש הרבה כבוד לאנשים שחווים מצבים קשים ונוראיים, אבל אם מסתכלים בתמונה הכללית, זה אולי לא קל, אבל זה פשוט להפנים את העובדה ש
יש טרנספורמציה אדירה במימד, טרנספורמציה של אור עליון, של תדר, של אנרגיה, וכל אדם וכל אישה, כל אדם וחווה, כמו שאקהרט טול אמר, וכולנו, לכל אחד יש את הזרע, הזרע של ההתעוררות, וזו מטאפורה נפלאה, כי אנחנו כן צריכים להשקות עוד ועוד את הזרע הפנימי הזה, מגדול המאסטרים ועד אחרון האנשים כל יום מחדש, אבל התחושה היא באמת שדווקא בגלל הקריסה והכאוס והסערה גם זה יעבור, ואז נזכה לגלות את האור. יצא לי גם חרוז דרך אגב, אבל זה פשוט נפלא מבחינתי לדעת את האפשרות הזאת. זה קיים בכל אחד ואחת. ונכון, רק על עצמי לספר, ידעתי שזה לא קל. אולי זה נראה למראית עין. גם אני, גם את, בני אדם. לפחות בינתיים. אבל ברגע שאנחנו באמת מאפשרים, מרפים, משתחררים, בלי הזדהות, בלי הצמדות, אנחנו פותחים, מרחיבים יותר ויותר את המודעות. כל שנייה של נוכחות, מבחינתי זה, יש בה כל כך הרבה עוצמה. אני אוהב להגיד שגם שתי שניות שנראות כאילו חלפו להם, גם שתי שניות של רוגע, של שלווה, של נוכחות, של מודעות, של תחושה של אהבה מעבר למילה, עושות הבדל בלתי ניתן לתפיסה. תהליך של הפשטה, ההתקלפות, ההפשטה אל הפשט, אל הפשוט, אל המהותי היסודי, שהוא פשוט מבחינה שהוא נמצא בכל מקום פשוט, מופשט, הוא נמצא בכל מקום גם פשוט. הוא לא מורכב, זה נגיש וישיר לנו עכשיו, ברגע זה. אני לא צריכה להיות באהבה ובנוכחות כל הזמן ולדאוג ומה יהיה אם אני איבדתי את ההשתנות ויצאתי מדעתי. אני יכולה להיות ברגע זה נוכחת. אני לא משנה אם כעסתי, יצאתי מדעתי, השתגעתי. עכשיו אני נוכחת, עכשיו אני בוחרת באהבה, עכשיו ברגע זה. ומי בוחר? אני שואלת, מי בוחר? מי בוחרת? תודעה. אני האדם שבתודעה. אתם האדם שבתודעה האחת. אתם כבר אהבה, אין לכם צורך לחפש אחריה. ולהרגיש אהבה, להרגיש את זה, לחוות את זה, לחיות את זה. יש ימים שזה מגיע בצורה מאוד חזקה, יש ימים שהתדר פחות חזק והכל בסדר, הכל מדויק, הכל גם הימים הכבדים יותר, הדחוסים יותר, שאני פחות מרגישה, אפילו לא רוצה, כן? להרגיש אהבה, ואני רוצה שיאהבו אותי, אני רוצה לשיר. וזה טוב, כי זה חלק מההתנערות של הקונספט, של הרעיון.
יכול להיות שאנחנו מתעסקים יותר מדי ברעיון של אהבה, ופחות מרגישים את זה, חווים את זה, ואז נמאס לי, כאילו, נמאס לי להגיד, אני אוהבת את עצמי וכל יום לשנן את המנטרה הזאת, אני רוצה מישהו שיאהב אותי, די, אני רוצה קשר, זה מצוין. כי זה אומר שאתם אותנטיים. זה לא תלות, לא תלותיים, אוקיי? אלא אתם פשוט מתחברים לקריאה העמוקה, לא הקונספטואלית. וזה הנוכחות, כשאתם בקשב, אז אתם לא, כן, בשלב מסוים פשוט תזהו את זה, תזהו שאתם, אוקיי, שיננתי יותר מדי רעיונות רוחניים, אבל זה רעיון, זה מה אני מרגישה ברגע זה. ופה אתם פותחים פתח לאהבה. דרך האותנטיות, הכנות. רצים, רצים, מסתובבים, כמו זנב, או כמו כלב שמתרוצץ אחרי הזנב, כי זה מה שאומרים. צריך לחפש את האושר, צריך למצוא אהבה. יש בזה סוג של אמת. אבל מהצד השני, לא צריך לרדוף אחרי שום דבר. צריך להיות, להרגיש, כמו שאמרת, רגע שאני מרגיש באמת את האהבה של התודעה, של המודעות, של הבריאה, של האני הגבוה שנמצא בפנים, שמחיה, נותן לי אהבה בכל שנייה ושנייה, מכל נשימה. הנשימה היא הגשר אל הנשמה, ואז בלי מאמץ אנחנו פשוט יכולים להיות, אני לא זוכר מי אמר, cancel the search, תבטל את החיפוש. ברגע שאתה מחפש, זה אומר שחסר, זה אומר שאתה מנסה את זה במקום אחר, אבל פשוט להיות, לחוות ברגע הזה ממש, איפה הבעיה, איפה הסיטואציה, רק במחשבה. אבל מעבר למחשבה יש את הכוח לאהבה של התודעה, וזה פשוט מתפשט, לחמת לפשט את הדברים, לתת לזה להיות, להרגיש את זה בכל נשימה, את התחושה הנפלאה הזאת שקיימת בפנים. וככה האני מתחבר אל האני, התדר עולה, החיבור עולה עוד יותר, וככה אני יכול לדעת באמת. הרפו דו. וואו, מדהים. גיל, תודה רבה. איזה כיף שיזמת את המפגש המיוחד הזה. זהו, אנחנו בדרך לצלם. זה נראה לי כאילו דיברנו איזה כמה דקות, אני יכול לשמוע אותה שעות על גבי שעות. ואני רוצה להגיד, בכל מקרה, רציתי בהתחלה, אבל התחלת ככה כל כך בנוכחות, אז שאני רוצה להגיד, לא רק בגלל היום הזה, שיום והלייב, כבר אמרתי לך, אבל באמת, אני אוהב אותך מהלב, ואת גורמת לי להרגיש בבית. רציתי גם להגיד תוך כדי ש כל הדבר הזה שאנחנו מדברים, זה פשוט להחזיר את עצמנו הביתה, כמו שיש את המשפט הידוע.
וכל פעם מתח עם האנרגיה והמודעות, זה פשוט מרגש באמת, וכל שיחה, כל, לא רק אנחנו, כל מי שמקשיב, כל מי שרואה, כל שיחה כזאת ממש, נכון שאנחנו מדברים גם על מעבר למילים, אבל כל שיחה כזאת, עם תדר כזה, זה פשוט מעלה את התדר האישי והקולקטיבי, ולפעמים זה לא קל אולי למצוא אנשים או לדבר על הדברים האלה, אבל כל שיחה כזאת, כל חיבור כזה, זה פשוט נותן בוסט של אנרגיה, של תדר גבוה, וזה עושה את העבודה גם אם לא רואים. ממש. אוהב אותך מהלב. באמת. אוהבת אותך מהלב. תודעה, כן? אנחנו תודעה אחת שמדברת עם עצמה. נכון, נכון. בהחלט. ומה שאתה אמרת פה זה ממש כך, נשמע באנגלית טוב, We manifest love, we manifest consciousness. אנחנו יוצרים מציאות חדשה ונותנים לה להתהוות. איך היא מתגלמת, איך היא תהיה, אין לי מושג. זה כמו שנייה לפני שככה באנו לשידור, שאלת אותי מתי את רוצה שנעשה את המדיטציה, מתי, אני לא יודעת. גם לא דיברנו, לא תכננו, רק כזה גיידליין, ואמרנו, ניתן לתודעה לדבר, נאפשר לה לדבר, וזה מה שנקרא to manifest consciousness, הכרת עולה, ככה הוא מעביר את השיעורים שלו, היא manifest consciousness. שכחתי להראות שהנה זה כאן, תמיד איתי, הדבר וואו. הזה, כן. אתה רוצה להגיד משהו מהספר המדהים אני, שלו? האמת, איזה יופי שהזכרת עכשיו, כאילו, לא לקרוא איזה משהו, גם שאנחנו לקראת הסוף, אבל פשוט להגיד את המשפט שסימנתי שאני כן אקרא, בפרק השישי מתחיל ככה, ההוויה היא העצמי העמוק ביותר שלך, שלך. ההוויה היא העצמי, האני, העצמי העמוק ביותר. זה manifest consciousness, פשוט כך. וההוויה היא אהבה. כמה זה דומה. הוויה, אהבה. בהחלט. פשוט תודה. נפלא. תודה רבה, גיל אהוב, יקר, קסום. תודה רבה לתמר, תודה רבה לכל מי שהיה, כל מי שהייתה, שולח, לא רק לתמר, אני אוהב כל אחד ואחת מכם, ובעזרת השם, בשורות טובות לכולנו, שנמשיך אמן. בהחלט, אמן ואמן, בהחלט. אוהבת אתכם, תודה שהצטרפתם אלינו, וכל מי שיצפה, חיבוק ענקי. להתראות, חיבוק ענק, תודה, תודה. באהבה. באהבה.